מנקו מקבל את זה עם שון דוסון, לוקח עליו את הזריקה לשלוש, רפי מנקו, כמו במשחק הקודם, עם פתיחה טובה. חזק, קולע עם הרבה מאוד ביטחון, הרכב השונה של הרצליה. דוסון מכניס כדור. רבי, בב משרת את עצמו לזריקה, וקולע וגם עבירה, קריס בב. רבי צולף לפינה ומקבל את הכדור, בב יוצא על חסימות שאנחנו לא רואים פה, אבל אתם רואים את הקצה של החסימה הזאת, של אונואקו, וחסימה של אונואקו זה חסימה. סנדי כהן, אותה בלטה, הפעם הכדור הזה בחוץ. מנקו להתקפה של בולו, לקייסר! סנדי כהן פה עם זריקה חסרת ביטחון, למרות שהוא קלט הראשונה, ותראה את חולון רצה מסודר. מגיע רץ לצד אחד, קייזר הולך דרך האמצע. ההתקפה באה, אונואקו לבן בליט. אונואקו מתפקד גם על תקן רכז. איזה כדור. הוביל את הפצצת השלוש של חולון, שסיימה בחמש מעשר. קלטון מגיע. קמפ עכשיו מול רגלן. שלוש שניות לישון ההתקפה. שתי שניות. מרים עדן לדלטון. זור. פעולה פנטסטית שלו. 54, רבע המהפך של הרצליה. שים לב מה קורה שמגיע העזרה. קרביץ עוזר. איזה כדור של רגלן, ולא בפעם הראשונה שאנחנו אומרים את זה.